תקשיבו טוב, זה הרגע להתרגש. פורימון 26, לא לפספס. פורימון. סניף ראשון. החללית של בז נחתה, כל החניכים פה ברחבה. אני שתיתי מיץ של אומץ, מנצלת את המומנט. קפיטריה, מגלשה ויש גם ספינה. זה וואו, איזה מזל שבאתי לכאן. אתה מכיר את הפזמון? ויש פה אחלה פורימון. ואיך בז אמר שהכי טוב זה פה בסניף ראשון. רכזים תמיד חולמים על פורימון מהסרטים. צעצוע של סיפור. תקשיבו טוב, זה הרגע להתרגש. פורימון 26, לא לפספס. תקשיבו טוב, זה הולך להיות מהפנס. What you see, What you get. סניף ראשון. רק בפורימון יש רבק של העבודה. זיו שפירא נותנים פה חניקה. תמיד עוד קלפים. מקסימום שיפול. תפאורה חזק, מרווליאן ברוך השם. ביטני תורף, את ניתאי נותן פה פאי. אתה מכיר את הפזמון? ויש פה אחלה פורימון. ואיך בז אמר שהכי טוב זה פה בסניף ראשון. אוריה ולי חולמות על פורימון שבאים לראות. אנחנו רוצות פורימון יותר גדול ויותר גדול ויותר גדול ויותר גדול. תקשיבו טוב, זה הרגע להתרגש. פורימון 26, לא לפספס. אודי ובאז מתרגשים שזה קורה. חניכים, חניכות, פורימון. תעצרו הכל. לא הבנתי. אם את פרסום הבית תרים איתי היד, יש פה את הדבב וגם אליה. כל הרכזים שלי על רמה, כולם פה במוד מלחמה. כל הצעצועים פה ברחבה. אנדי לא בא וזה חגיגה. כל הפרוכים זה באפיגה. פורימון שעוד לא היה. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. זה גם לא לשלישי, לא לפספס. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. חניכים, חניכות, פורימון. What you see, what you get. די! אני לא אגיד את המשפט האלה.